אתה מוכן להסביר לי מה אנחנו בדיוק עושים פה? ליה, בפעם המאה, מישהו החביא מפתח ללוקר בתוך כספת. מה יש לך היום? עזוב, סתם. קצת עייפה. אז תתעוררי. תחשבי מה יש בלוקר הזה. מה כבר אפשר להחביא בתוך לוקר? כסף, נגיד? או אולי כסף שחושבים שאבא שלך גנב? אני באמת מאמין שיש לנו מצב למצוא את הגנב האמיתי. אתה באמת חושב? אני באמת מאמין. אתה מתוק, חוטי. מתוק כמו דבש, אבל עוקץ כמו דבורה. אני הולכת לזרוק את זה לפח. איזה פח? לפח האשפה, חוטי. כן, אבל לאיזה? נו, לפח הכחול בכניסה, נו. לא, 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 לא. כחול זה לאריזות של סנדוויץ' לנייר. אריזה של הקרטון מיץ לפח הכתום. מאיפה לך? אני נאמן מחזור, כזה, זה הקטע שלי, לשמור על הסביבה וזה. לא משנה, לכי, אני אמשיך פה. פח שם. כפולה, ההצלה. ראשון עד חמישי ב-3:20 בקידס, וב-YES VOD Kids.